מה רגע? אני לא יכולה לשקר לך, אני לא יכולה להגיד לך את האמת. אז זהו, זה נגמר. אוקיי, זה לא משנה. אני אוהב אותך. וכל מה שקרה לפני זה לא משנה. אוקיי? מאוחר מדי. אני לא אוהבת אותך. והנה כל האמת, כדי שתוכל לשנוא אותי. להרי זיינתי כל הלילה. אני נהניתי. אני גמרתי והיה פשוט מאמן. אני מעדיפה אותך. עכשיו תלך. ידעתי את זה. הוא סיפר לי. אתה ידעת את זה. אתה ידעת את זה? אני הייתי צריך לשמוע את זה ממך. למה? כי הוא יכול לשקר לי, ואני הייתי צריך לשמוע את זה ממך. אני לא הייתי מספרת לך את זה בחיים, כי אני יודעת שלא היית סולח לי אף פעם. אבל הייתי סולח לך, וסלחתי לך. למה הוא עושה את זה? כי הוא בן זונה. למה שהוא יספר לך את זה? כי זה מה שהוא רצה שיקרה. אז למה לבחון אותי? כי אני אידיוט. כן. כן, אתה אידיוט, אני יכולתי לאהוב אותך לנצח, עכשיו תלך מכאן. אליס, דברי איתי. תעוף מפה, עכשיו אני מדברת. אליס, אני לא התכוונתי. את יודעת שלא רציתי לפגוע בך. אתה כן רצית לפגוע בי, אתה רצית בדיוק לפגוע בי. אליס, אני אוהב אותך. איפה? מה איפה? איפה? תראה לי איפה האהבה הזאתי. אני לא יכולה להרגיש אותה, אני לא יכולה לראות אותה, היא לא נוגעת, וזה רק המילים שלך, שהן לא שוות כלום. עכשיו תלך מכאן, זה מאוחר מדי. אל תעשי את זה. זה כבר נעשה. תלך או שאני קוראת למאבטחים עכשיו. זה לא המועדון חשפנות שלך, אין פה מאבטחים. למה הזדהנתי איתו? כי רציתי. למה? כי אתה לא היית שם. אבל למה איתו? כי הוא ביקש יפה. איזה שקרנית. אז... מי את? אני אף אחת! אוי! אתה רוצה להרביץ לי? תרביץ לי כבר עם בן זונה מזדהן, תרביץ!